יובל ו... הפלן על הפיינה? אסף בקרב. קשר עין. אוקיי, תשימו לב. תגידי בתקיף לך צפונה. יש אחד שמזנה בערך. מישהו נועל עליו, בדיס. אלון נתן הקי, תמשיך על המטרות. אלון נתן הקי. ממשיך. אוהד. אסף, תמשיך את המטרות. כולם נכים בטיפה אחרת. אוהד, אהבתי נתיקים. עזבתי. אוהד, תשים לב שבצד שמאל שלך... אני נעול על מישהו, זה כחול או אדום? זה עליי, עליי. אחרי יובל ואחרי אלון יש אדומים. אוהד, בצד שמאל שלך יש... מי שמאחוריי, קחו את ה... אדום גם כן, ממשיך כיוון צפון, עדיין לא מתייחס אליך. תהיו ב... יש כאן מישהו נמוך מעל המטרה. זה... אבל אתה תוקף? אני נכנס. לא, יש שתי משיח אותך. כשאני מבקש תוציאו מורים אצל עצמי. אתה תקפתם? שלילי. זה איבן גבש כולכם איתנו כאן. איבן משלים עליך ממזרח. לא, משלים עליך ממזרח. לא, משלים עליך ממזרח. אנחנו סוגרים עליהם מאחורה. סבתא, תקפת לך, אין לך איזה רעש. אלון מדר נכנס אחריך, יובל דפה אחריך. הצטרפו עוד ממערב. עכשיו יש הצטרפויות, זה נכון. אחד הצטרף, הצטרפו אליכם עכשיו כולם. הם כולם מכירים דור. סקאד אחד מת, יופי. יפה מאוד, יפה מאוד. תמשיכו להשאיר את העם. אסף, אתה נכנס לתקופה, אתה נקי יחסים, אסף תחכה. אוהד, נפגעתי, נטשתי. אסף, ביף, ביובל, אתם נכנסים נקיים, אתם יכולים להיכנס לתקופה. אוקיי, שימו לב שיחס אליכם בודד ממערב, יובל אליך, אסף. עוד בזיפה אחרי חזית. פגעתי, פגעתי. שני הסקאדים, שני הסקאדים בחוץ, הם ניצחו. סקאדים, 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 שני הסקאדים. ניצחנו. אתה עסקת עליו?